פשוט הציבור הקדוש, רק משהו קצרצר. אנחנו קוראים בחודש הזה את מזמור לדוד, אדוני, יורי ואישי, ממי עירה? אדוני, מעוז חיי, ממי אפחד? ויקרו עליי, מיירים לכל בשרי צרי ואוי, ואילי אמא כשלו ונפלו, אם תח עליי מחנה, לא עירה לבי, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. ריבונו של עולם, מאיפה הביטחון הזה? לא מפחד מכלום, דוד המלך. מאיפה הכוח? מאיפה העוצמה הרוחנית הזאת שדוד המלך כל כך בטוח בהשם? שגם אם חונה עליו מחנה מלחמה ענק, הוא לא מפחד. אומר דוד המלך, אתם יודעים מאיפה הכוח שלי? אחת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. לא בגלל שיש לי המון טנקים, לא בגלל שיש לי מטוסי קרב. בגלל שהבקשה הפנימית, מה שיושב לי על הלב, זה הבית של השם. מכיוון שזה כל המטרה שלי, כל החיים שלי, כל התשוקה שלי. לכן אני יודע שהקדוש ברוך הוא איתי, שהקדוש ברוך הוא חפץ בי, שהקדוש ברוך הוא יצליח את דרכי ומעשיי, ולכן בזאת אני בוטח, בשכינה, בקדושה, בתשוקה שלי לבית השם, לתשוקה שלי בבית המקדש, מתוך הידיעה שהשם שורה בקרבי ונותן לי בלב את התשוקה למקדש. מכוח כך אני לא מפחד משום דבר, אני יודע שאני אצליח. אשרי מי שזוכה ללכת בדרכו של דוד המלך, להשתוקק למקדש, לרצות את הבניין המפואר, את בניין הבית הגדול והקדוש בכל ליבו ונפשו. ויהי רצון שזכות דוד המלך תעמוד לנו, שגם הלב שלנו יתעורר לקודש, למקדש, לעשות רצון בבית ולב שלם, נזכה להשראת שכינה, לבטוח בהשם, לא לפחד. תראו, אנחנו היום מסתובבים פה בפחד, כן? כאילו, מה כאן?